זוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת בשלח, עמודים למד א' עד למד ג', אנחנו נמצאים בסוף עמוד למד בעוד קוף י' א'. אנחנו באמצע מאמר, ויסר את אופן מרכבותיו. למדנו בשיעור הקודם שכאשר הקדוש ברוך הוא מסיר את אופן מרכבותה של מצרים, דיינו, לוקח את הקו האמצעי, אז צד הדין פועל. כאשר צד הדין פועל במצרים, אז הוא פועל על כל אומות העולם. מכיוון שמצרים הם שורש לאומות העולם. שני דברים עיקרים, למדנו, והיו לנו אחד מהם פלא. מה הקשר בין קו אמצעי למצרים? ועל זה הבנו שכאשר הקליפה באה בקשר עם הקדושה, אז היא רוצה לנוק מהקדושה את מה שיש לקדושה. היות והקדושה היא בקו אמצעי, לכן הקליפה של מצרים יונקת מהקו האמצעי, דיינו ממלכות שהתקללה בבינה, מרצון שהתקלל בחסדים, ברחמים, משם היא יונקת. אז כאשר לוקחים לה את האפשרות לנוק, לוקחים מהטומאה, את האפשרות לנוק מהקדושה, אז אין לה מה לעשות והיא נופלת. הרבה פעמים אנחנו מנסים לראות כיצד אנחנו מתגברים על רצונות לא טובים שיש לנו. ואנחנו מבינים, אם כך, שאנחנו לוקחים את הקדושה, מה שחשוב לנו בחיים, אבל שמים אותו בכלים לא נכונים. לוקחים את האהבה ושמים אותה בכלים לא נכונים, לוקחים את החברויות שלנו ושמים אותה בכלים לא נכונים, לוקחים את יחסי המשפחה ושמים אותה בכלים לא נכונים, את הלימוד שלנו, את התענוגות שלנו, ושמים אותה בכלים לא נכונים. אז משם הקליפה יונקת. מה הדרך לפעול? לעשות הבדלה. ולומר, אלה, הכלים הללו דקדושה, אני לא נותן מקום לסתרה החלגת בהם. אלא אני עושה הבדלה מאוד מאוד ברורה. כך נעשה שעם ישראל נבדל מאומות העולם, וזה אפשר לשמור על אותו יהלום בכספת, כדי שהגנבים לא ייגעו בו. כך אדם צריך לעשות גם בתוך נפשו. יש לו למשל תענוג שהוא מפיק מלימוד, תקדיש אותו ותבדיל אותו מדברים אחרים שאתה מתעסק בהם בעסקים שלך ביום יום. למה? אבל אני בן אדם מורכב. אני רוצה שכל כולי יפעל רק בקדושה. זה מצוין. זה רצון נפלא. אבל אתה צריך להיות גם ריאלי שהוא לא יכול להתקיים. באמת היינו רוצים שכל האנושות תגיע לאהבה ועבודת השם. כנגד זה היינו רוצים שכל החלקים שבנו וכל הרצונות שלנו היומיומיים גם יפעלו בקדושה. אבל אנחנו צריכים לדעת שזה לא אפשרי. לכן אנחנו עושים הבדלה. ואנחנו לא מתנהגים בבית הכנסת למשל, או בבית המדרש, כפי שאנחנו מתנהגים ברחוב. מדוע? אבל הכל צריך להיות קדוש, מכיוון שאנחנו עושים הבדלה. וההבדלה הזאת עוזרת לנו לשמר את הקדושה ברמה הגבוהה שלה. כך נעשה עם עם ישראל, שהוא הובדל מאומות העולם, קיבל תורה, וזה הוריד את הכוח של אומות העולם. כך נעשה כיסוד. וזה אפשר להסיר את אופן מרכבותיו, את אותו קו אמצעי, את אותו קדושה, שהמצרים לא יוכלו לנוק מהם, וממילא הם טבעו בים סוף, וכל אומות העולם קיבלו את הנסיגה הזאת, והתחילו לפחוד מעם ישראל. עכשיו עם ישראל נמצא במצב שיש לו את האפשרות הזאת מבחינה שורשית, אבל האתגר שלו, הוא גם לשמר את זה וגם לשכלל את זה, כשבהמשך לאט לאט, במקום להיפרד מאומות העולם, הוא צריך להתחבר להם מתוך כוח ועוצמה, שהם יוכלו להיות תחתיו, ולא הוא תחתיהם. כי כל פעם כשאתה בא לרצון שהוא חיצוני מדרך הקדושה, אתה צריך לעשות מדידה. אם אתה יותר חזק ממנו, אז כדאי לך לבוא אליו כדי להביא גם אותו לקדושה. אבל אם הוא יותר חזק ממך, תתרחק ממנו.
תתרחק מהסביבה הזאת, תתרחק מהמקום הזה, למרות שלכאורה אתה רוצה הכל בקדושה, אבל תבין שאי אפשר הכל. ולכן אנחנו עושים את ההבדלה הזאת. אנחנו נמצאים בעוד קוף ה' תחת, סליחה, לא בקוף ה', אנחנו נמצאים בקוף י' א', בעמוד ל', ותחת, בשרת הדבר היקוד שמריחו לעברה לאוכלוסים, דפרו לטטה, עבר בקדמנטה לאוכל הדילון, כמו דאוקים, מעבד, עבר וסליק, הרו אתר קדיש העילה, דעבר, מדבר לכל אינון רתיכים, כמו דאי הסתהליק, אנו, כולו משיר ין, לא יחילו לדבר, כמו דאינון לא יחילו, הרו במען דמצרי, עברו לי משולטני, ועבר בנורה דדליק, וכדן שולטנותה דמצרי התעדה, ועל דה אנוסה מפני ישראל. מה הייתה, מה? וגין דחמו ממנה דמצרים, איתוק עד בנורה. עוד קוף י' א'. בואו רואה. בשעה שרצה הקדוש ברוך הוא להעביר המונם של פרעה למטה, מה עשה? העביר תחילה אותו הכוח שלהם, כמו שבאר. מה עשה? העביר והסיר אותו מקום הקדוש העליון, דהיינו נקודת המלכות, הממותקת בבינה, המתוקן בחיה וקדושה, בחיה הקדושה, שהייתה מנהיגה לכל המרכבות של שר המצרים למעלה, כי כל המרכבות ברשותה היא. ואפילו דסיטרה אחר. כיוון שזו הסתלקה למעלה, כל המחנות והמרכבות לא יכלו לנהג או לנהוג. וכיוון שלא יכלו, הוא שר הממונה של מצרים, ממשלתו. כי בלי הכוח הזה, של אותו אופן, של מלכות שהתקלה בבינה, לא יכול לזוז. והעבירו אותו באש דולק, ואז הוא שר ממשלת מצרים. ועל כן אמרו, אנוסה מפני ישראל. מהו הטעם? משום שראו את הממונה של מצרים שנשרף באש. עוד קוף י' ב'. רבי יצחק אמר, בשעתה דקרבו ישראל לימה, קרא קוד שבריחו לממנה רב רבה דעל ימה, אמר לה, בשעתה דעבדית אנה אלמה, מניתי לך על ימה, ותנאי אית לי על ימה. דיבזה ממוי מקמה בניי. אשתמת העידנה, דעברון בניי בגו ימה, לבטר מכתיב, וישב הים לפנות בוקר לאתנו. מהי לאתנו? לתנאו דאבה לבקוד שבריחו קד בר העלמה. בשעה שקרבו ישראל אל הים, קרא הקדוש ברוך הוא את השר הממונה על הים. אמר לו, בשעה שעשיתי את העולם, פקדתי אותך על הים. אתה הכוח שצריך להפעיל את הים. ויש לי תנאי עם הים. מי זה הים? ים זה המקום של חומרי הגלם. חומרי הגלם לעבודה נמצאים בים. מה התנאי? שיבקעו ממיו לפני בניי. אתה הגיע הזמן שיעברו בני ישראל בתוך הים. ואחר כך מה כתוב? וישב הים לפנות בוקר לאיתנו. מהו איתנו? מהו לאיתנו? לאיתנו שהיה למקדוש ברוך הוא כשברא את העולם. כי לאיתנו אותיות לתנאו. ומהו התנאי? שיבקעו ממיו לפני בניי. אז הוא חזר לאיתנו. מה זה בקיעת הים? כמו שלמדנו בחלק ו', צמצום ב'. זה נקרא בקיעת הים. עוד קופיות ג'. קופיות ג', ואבו ישראל שרן על ימה, ואבו ישראל חמן, גלגלי ימה, סלקין ונחתין,
זקפו עיניו וחמו לפרעה ולאוכלוסין דילה, דחילו וצעקו. והיתמר, הים ראה מה חמה ימה, ארונד יוסף כחמה, והרק מקמה. מה איתה? בגין דכתיב, הים אספה יצא החוצה. ועלדה הים ראה בינוס, וכתיב היה שר את אופן מרכבותיו וגומר, אנוסה מפני ישראל. מה איתה? בגין דחמו ערד המצרים, כאילו התוקד בנורה, כדי נאמרו אנוסה מפני ישראל. והיו ישראל שורים על הים. וישראל היו רואים גלי הים עולים ויורדים. נשאו עיניהם וראו פרעה והמונו שרודף אחריהם. אדם רואה עוד דאגות ועוד דאגות. יראו וצעקו. כתוב, הים ראה וינוס. מה זה הים ראה? ים יכול לראות? הוא משיב. ארונו של יוסף ראה, הוא ברח מלפניו. מה הטעם? משום שכתוב ביוסף, וינס ביצא החוצה. ככה היה אשת פוטיפר. כאשר אחזה בו, וידע שאסור לו לקבל תענוג מדבר רע, הוא ברח מפני אשת פוטיפר. ועל כן בזכות הזה, ואנחנו רואים שלכאורה, מה הקשר בין מה שקרה לפני 210 שנים לבין עכשיו? קרה משהו לפני 210 שנים לבן אדם, ופתאום עכשיו זה מופיע אצלו. צריך לדעת שהנפש או של האדם, הנפש של האדם היא מורכבת. ואתה עושה פעולה וזה משפיע על נפשך. ועכשיו, ברגע האמת, אותו דבר שעשית עולה וניכר בתוכך. ועל כן בזכות הזה היה מראה וינוס. וכתוב, ויסר את אופן מרכבותיו וגומר. אנוסה מפני ישראל. מה הטעם? משום שראו את ארץ מצרים כאילו היא נשרפת באש. אז אמרו, אנוסה מפני ישראל. אבל למה אמרו אותה נשרפת באש? למה לא תובעת בים? למה לא סוכלים אותה באבנים? התשובה היא כי שריפה היא כליה גמורה. היא מביאה את החומר לאפר. כל זמן שהתומה יונקת מהקדושה, אז יש לה קיום. אבל אתה, לקחו את הקיום שלה לגמרי, אם היא רואה שהיא לא יכולה לנלוק יותר מהקדושה. ולכן היא רואה שישראל נפרדים מהם, והם לא יכולים לשלוט עליהם, אז הם מבינים שאין להם עוד קיום בעולם בכלל. אין קיום לקליפה. קליפה היא לא דבר שקיים באמת, היא קיימת רק בזכות הפרי. אבל אם אתה אוכל את הפרי, הקליפה אין לה כוח. והיא לאט לאט נימקת, היא יורדת מעצמה. עוד קופיו דלת. קופיו דלת. רבי חייא ורבי יוסי אבו עזלה במדברה, אמר רבי חייא לרבי יוסי, תא ומלאך, דחת קודש הבריך הוא בא להעברה שולטנותה דהרה, לעביד, עד העבר שולטנותה דילון ברקיה. ולעבר שולטנה דילון עד דמנה אחרה באתרה, בגין דלא יגרע שימושה דילון ברקיה, בגין לקיימה מה דכתיב, ולמן די צבי יתנינה. אמר רבי יוסי, ודאי אחיו. רבי חייא ורבי יוסי היו הולכים במדבר. מה זה במדבר? במקום שאין שם חיות. אמר רבי חייא לרבי יוסי, בוא ואומר לך, כאשר הקדוש ברוך הוא רוצה להעביר ממשלה בארץ, אינו עושה עד שמעביר הממשלה שלה ברקיה. זה סביר. כי הרי צריך להיות משהו למעלה לפני שקורה למטה. אבל, וזה הדבר המחודש, ואינו מעביר ממשלה ברקיה עד שממנה אחר במקומה. למה? מטעם שלא יחסר השימוש שלהם ברקיע. משמע שיש, אם אתה צריך את השימוש שלהם ברקיע,
אז למה תסיר אותם? ואם הסרת, אז למה צריך ממונה אחר? כדי לקיים שכתוב, ולמען ליצבה יתננה. אמר רבי יוסי, ודאי כן. דיינו, שיש איזשהו סוג של מורכבות, למשל, רק כדוגמה, תמיד צריך להיות ראש. אם אין ראש, אז המערכת היא לא שלמה. אז הוא אומר, אם אני מסיר ראש אחד בשמיים, צריך לשים ראש אחר. אבל ראש צריך להיות. רק הראש יהיה כזה, שעושה את התפקיד כפי הראוי. אז אם אני מוריד את הראש, אני שם ראש אחר. כך עושה הקדוש ברוך הוא. אם אני רוצה להעביר את ממשלתו של ראש מסוים, נאמר הראש הזה כבר סיים את תפקידו, או שעשה את תפקידו לא כראוי. אבל הרבה פעמים פשוט כי סיים את תפקידו, וצריך להתקדם לשלב אחר בחיים, אז צריך ראש אחר. ואז הראש האחר בא במקום הראש הקודם, או היד החדשה באה במקום היד הקודמת. אז שני דברים, גם עושה את זה קודם למעלה, במחשבה ואחר כך במעשה, בפנימיות ואחר כך בחיצוניות, וגם לא משאיר אותו ריקם. מוריד ושם אחר. לפי התפקיד החדש שצריך. בדרך כלל זה מסיר את הקליפה ושם דבר שהוא יותר מבורר. אני אומר יותר מבורר, גם אותו אחר כך נצטרך להסיר ולשים עוד אחד יותר טוב. עד גמר תיקון. פתח רבי יוסי ואמר, השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. השם אדוננו, קד בייקוד שבריך ולטברה חילה, דאמין עקום, התקיף דיני עליו ותבר לון, ועבר מקמש ולטענותה דילון. פתח רבי יוסי ואמר, השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. השם אדוננו, היינו, כשרוצה הקדוש ברוך הוא לשבר כוח העמים, עובדי כוכבים ומזלות, מגביר דינו עליהם ומשבר אותם, ומעביר מלפניו הממשלה שלהם. ומתי לא רוצה לעשות זה? מה? יש מצב שהקדוש ברוך הוא רוצה שעובדי כוכבים ומזלות יהיו בעולם? מה התשובה? כן. למה לא? למה הוא צריך לרצות כאלה? אומר, מכיוון שהם מאתגרים את האדם לעשות את העבודה הראויה. כי לא פעם האדם בורח מהעבודה, ודווקא צד הדין, צד השלילה, צד הגויים, מגביר את האדם. וכל פעם עולה לי המחשבה מחדש, איך במצב של מלחמות, פתאום עם ישראל מתאחד. למה צריך מלחמה בשביל זה? הרבה פעמים אנחנו שואלים. אבל כעובדה כך זה קורה. ולכן, דרך זה קל לנו יותר להבין איך לעתים כאשר לוחצים על האדם, אז הוא מגיע לדברים היותר אמיתיים שלו. אותו דבר פה. הקדוש ברוך הוא, לעתים צריך להשתמש בעובדי כוכבים ומזלות כדי לאתגר אותנו לעשות עבודה. אז לכן, הוא משתמש בהם. אבל אם גמרנו לעשות את העבודה, אז הוא מסיר ומשבר אותם, הוא מעביר מלפניו את הממשלה שלהם. ממשלה הכוונה שליטה. את השליטה וההנהגה שלהם. ונותן אותה לראותה הטובה ממנה. עוד קופתת זין. קופתת זין, אשר תנה אותך על השמיים, אשר נתת מבא אלה, או תנה אותך, מהו אשר תנה אותך? אלא דאו רזה דנערה עמיקה דחולה, ודוד בא באותה למנגד מיני על השמיים, ודאו אשר. כדעת אמר, אהיה אשר אהיה. עוד קופתת זין, אשר תנה אותך על השמיים. שואל, אשר נתת, היה צריך לומר, או תנה אותך, או מהו אשר תנה אותך? מה זה תנה אותך? כתוב אשר נתת אותך, לכאורה, הוא משיב. אלא הוא סוד הנהר העמוק מכל שהוא בינה. ודוד המלך התפלל תפילתו להמשיך ממנו על השמיים.
שהוא זעיר אנפין, וזהו אשר שהוא שם הבינה, כמו שנאמר, אהקה, אשר אהקה. זה אשר נע אותך. מה זה אשר נע אותך? אשר זה בינה. אז מה הוא הסביר לנו? הוא שאל, למה לא כתוב אשר נתת, למה כתוב תנה? אז הוא אומר שהמילה אשר מראה שאנחנו מבקשים השם יתברך, שימשוך לנו את הכוח מבינה. כדי לתת את תודו על זעיר אנפין. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מרגישים שהכוח הזה צריך להינתן מהבורא, ואנחנו לא יכולים לבד לקחת את הכוח הזה. עוד קופיות זין. קופיות זין, בשעתה די נערה עמיקת דחולה, נגיד ונפיק על השמיים, כדי אין קולה בחידו, ומטרונית התעטרה במלכה וכל אלמין כולו בחידו, ושולטנותה דאמין נעקום, התעבר מיקמי מטרוניתה, וכדן זקפין רשע, כל מן דאחידו בה. עוד קופיות זין, בשעה שנער הזה העמוק מכל שהוא בינה, נמשך ויוצא על השמיים שהוא זעיר אנפין, אז הכל בשמחה. למה לא בתענוג? מכיוון שמדרגת הבינה היא מדרגת השמחה. לכן אומר לנו, הכל בשמחה. והמטרוניתא שהיא המלכות, מתעטרת במלך שהוא זעיר אנפין, וכל העולמות כולם הם בשמחה. וממשלת העמים העקום הוסרה מפני המטרוניתא, ואז עוקפים ראשים כל מי שנאחז, שנאחזו בה. במי? במטרוניתא הקדושה. זוקפים ראשיהם, הכוונה היא שקודם, שהייתה ממשלה של הסתרה אחרה, אז לא יכולו לזקוף ראשיהם. עתה הם זוקפים. אנחנו רואים ששמחה של קדושה מנצחת את הקליפה. לכן אדם צריך להשתדל ולראות בכוח השמחה את, את אחד, לא את אחד, את הכוח העיקרי שיכול לנצח את הסתרה אחרה. בתנאי שזו שמחה של קדושה. כי שמחה של קדושה היא מדרגת הבינה. ומדרגת הבינה היא הכוח שמאפשר לחוכמה שהוא התענוג להתפשט כראוי. לכן שמחה זה דבר חשוב. קוף י' ח' הדחי חם אוחד ברנש דעה ועתה ואחד מטולה קמה. אמר בכי הנזיל דיל מהי ברנש האקומו. הוא אמר עצו, והסיר השתתפה בעדי באורחה. אמר רבי יוסי, נתיב אחה ונחמה, דיד מגב רע באו. בינתיים ראו אדם אחד, בא ומסע לפניו. אמר רבי חייא, נלך. אולי אדם זה עובד כוכבים ומזלות הוא, או עם הארץ הוא, ואסור להשתתף עם הוא בדרך. רבי יוסי היה כמובן אותו אחד שמאתגר תמיד, תמיד שואל שאלות. אבל טובה, את לא היית אותה שאלה הרבה פעמים. אמר רבי יוסי, נשב כאן ונראה, אולי אדם גדול הוא. למה לך לחשוב שהוא אקום? למה לא בסדר? זה ההפך, בוא נשב, נראה מי הבן אדם. כי יש פה מחלוקת. האם אני צריך להיפגש עם המציאות, בלי לחשוש, או שצריך להגיד, רגע, אולי זה סתרה אחר, בוא נשב בבית המדרש, לא נראה כלום. מצד אחד, כדאי לסגור את עצמי, לא להיפגש עם הסתרה אחר. מצד שני, אולי יש שם אדם גדול שאני יכול להביא אותו לקדושה. אולי יכול לעזור לי, מה שמחוץ לי. עוד קוף יוטט. קוף יוטט, הדחי, אבר קמאיו, אמר לה, בדוקפה, דמעברה, דקוטיפה, דהי, חברות היבאי, ואנה ידענה אורך אחרה, וניסתם מהי, ואנה באינה דהם הליכו, ולא התחייבנה בכו, ולה אבר על מה דכתי, ולפני עיוור אותי עד מכשול, ואתון כסומין, באורך דה, ולא תסתכנו בנפשייכו. אמר רבי יוסי, בריך חמנה, דאוריכנה, אחה, התחברו בעדה. אמר לו, נעוד ישתרו מידי אחד, נעבור בהי, סתו באורך אחרה. בתוך כך עבר לפניהם אותו אחד שראו מרחוק. אמר להם, במקום המעבר הזה יש סכנה.
אני צריך לחבר אותה, שאני מפחד ללכת יחידי. ואני יודע דרך אחר. ונסו מדרך הזה. פעם לעמוד למד ג' ואני ביקשתי לומר לכם ולא יחטא בכם ולא אעבור על מה שכתוב. לפני עיוור לא תיתן מכשול. כי אתם כעיוורים בדרך הזה. ולא תסתכלו בעצמכם. אמר רבי יוסי, ברוך הרחמן, ברוך השם, שחיכינו כאן. התחברו עמו. אמר להם, לא תדברו כלום כאן, עד שנעבור מזה. שרו בדרך אחר. דבר, סיפור יפה על נפש האדם, רק בואו נגמור את הסיפור, ואז נפרש את זה מעט. בעזרת השם, כמה שתצייר דרכנו. עוד קוף קף. קוף קף, בתר לנפקו מהו אתר, אמר לון, באורך אחרה, אבו אז לזימנה חדה, חד כהן חכם, וחד כהן עם הארץ בעדה. כמה הוא עם הארץ באו, אתר עלה וקטלה. מהו יום, הקולמן דאבר באו אתר, מסתכן בנפשי. והם מתחברים תמן, משדדי תוריה, וקטלין וקפחין לבני נשה. ואינו דיידי אלה עברי תמן, ובאי קודש הבריחו, דמה דאו כהנה בכל יומה. אחר שיצאו ממקום ההוא, אמר להם, בדרך ההוא האחר המסוכן, היו הולכים פעם אחת, כהן אחד, חכם, וכהן אחד, עם הארץ איתו. אמו, קם עליו הכהן עם הארץ, במקום ההוא והרגו. מיום ההוא בעלה, כל מי שעובר במקום ההוא, מסתכן בעצמו. ומתחברים שם שודדי ערים והורגים ומקפחים בני אדם. ולא היודעים מזה, אינם עוברים שם. הוא מבקש הקדוש ברוך הוא את הדם של כהן ההוא בכל יום. עוד קוף קף א'. קוף קף א', פתח ואמר, עוד היום בנוב לעמוד וגומר, והוקמוה, אינו נמרם מטיבתא. אבל אנא לא אמינא לכו אחי, אלא דרזה דמילה אוליפנה, עוד היום מן יום עדן, אלא אחי כתיב, ויקח אהרון את הלישב בת המנדב. ורזה הוא על כנסת ישראל, דהרון ושושבינה דילה, לתקנה ביתה ולשמשלה ולמעלה, למלכה לזדבגה כחדה. מכאן אולה לה, כל כהן נמשמש במקדשה, כגבנה דהרון. פתח ואמר עוד. מי? אותו הלך שהלך איתם וסיפר להם על הסכנה בדרך שהיא לא ראויה. אומר להם, עוד היום בנוב לעמוד. נוב עיר הכהנים ששאול המלך חרג בה, שהם נתנו לחם לדוד המלך. כבר ביארו בעלי הישיבה, אבל אני איני אומר לכם כך, אלא סוד הדבר למדתי. עוד היום, מי הוא יום הזה? אלא כך כתוב. ויקח אהרון את אלישבע בת אבינדב, והוא סוד על כנסת ישראל שהיא המלכות, המכונה אלישבע. לא בת שבע, אלא אלישבע. אלי מדרגת החסד, שאותה לקח אהרון. בת שבע שמדרגת המלכות, שאותה לקח דוד. על שם שבע ספירות שבה, שאהרון הוא השושבין שלה. לתקן ביתה ולשמש אותו, ולהביאה אל המלך שהוא זירנפי, להתחבר יחד. מקלנו להעלה. כל כהן המשמש במקדש, הוא שושבין של המלכות שמו אהרון. מה הוא מספר? מה הסיפור הזה, המוזר הזה? שהוא מספר להם, תשמעו, אני יודע שיש מקום שהולכים שם, בדרך הרגילה, שזה דרך סכנה. אומר, יש דרך שהיא לא דרך תורה, ויש דרך שהיא דרך תורה. דרך שהיא לא דרך תורה, שם הכהן, שהוא עובד השם, הלך לבחינת עבודה זרה. כמו שהיה יתרו בזמנו, או כמו עובדי כוכבים ומזלות. שכאשר האדם הולך בדרכם, אז הוא מסתכן בנפשו, למרות שהוא לא מתכוון בתחילה.
והוא אומר, אני אשמור על עצמי. אבל הוא מסתכל בנפשו, ואז הם כובשים אותו ללכת בדרך לא טובה. לכן כדאי ללכת בדרך אחרת, שהיא שמורה מהמפגש עם המקומות הללו. איך תזהה, איך אני יודע שהמקום הזה הוא מקום מסוכן? אומר, כי במקום הזה היה כהן אדיוט, או לא, סליחה, כהן אדיוט, כהן עם הארץ, שהרג את הכהן האמיתי. דיינו, הרג את צד העובד השם שלך. ואם אתה יודע ששם היה לך מקרה, או היה מקרה לא נכון, אתה צריך להיזהר מהמקום הזה. וללכת בדרך אחרת. ולכן צריך ללכת בדרך שמור. הוא שלקח אהרון את אלישבע בת אמינדב. דיינו, אם אתה לוקח את השכינה הקדושה לאישה לך, ממנה אתה יכול להוליד בנים צדיקים. אבל אם אתה לוקח אישה לא ראויה, ממנה אתה יכול להוליד הבנות לא ראויות. לכן כל אדם צריך לראות אם הוא שושבין של המלכה, דיינו הוא פועל מטעם השכינה הקדושה, מטעם היחד, מטעם אהבת השם, אז היא דרך ראויה. אבל אם הוא פועל וזה מעורב באהבה עצמית, אז זה מאוד מאוד עלול להביא אותו למקום לא ראוי, לכן צריך אדם זהירות מאוד גדולה. הוא עוד לא סיים את ביאורו, מחר אנחנו נלמד את המשך הביאור. שצריך לדעת שבמקום שעברו חטאים או היו דרכים לא מבוררות מטעם הקדושה, אסור להלך בהם. ואדם לא יאמר, אני אכנס למקום עבודה זרה ואצלי זה יהיה בסדר. אתה יודע שזה מקום לא ראוי, אל תיכנס למקום סכנה. שאסור, וזה מה שאמר להם בתחילה, שאני לא רוצה ללכת יחידי. שאני מפחד ללכת יחידי. למה הוא מפחד? מה, אדם לא יכול ללכת לבד? הוא אומר לו. אדם שהולך לבד, לא מגיע למקום הראוי. ואני יודע דרך אחר, לא ללכת יחידי. מה הוא לא ללכת יחידי? כשאדם הולך יחידי, הוא מסתכן. בנפשו. כי בקל אפשר לחמוס את נפשו לדרך התומה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מדוע אמרו מצרים על נוסה מפני ישראל? ומה היא שריפה באש? שאלה שנייה. מה התנאי שעשה הקדוש ברוך הוא עם הים? ומי הוא הים? שאלה שלישית. כתוב הים ראה ואינוס, מה ראה הים? ומדוע מה שראה מכריח את מציאות נסיגתו עכשיו? על מה הסכים רבי יוסי עם רבי חייא? באות קוף יו דלת. שאלה שנייה. מה החידוש שאמר אותו אדם שפגשו רבי חייא ורבי יוסי? עד כאן היום, תודה רבה.